את אבישג סמברג מהטקוונדו, שעשתה היום באמת את ההישג הכי מפתיע והכי מדהים. אבישג, איך התחושה? תחושה מטורפת. אני באמת מרגישה שנתתי מעצמי, הופעתי טוב. אני שמחה שכל המדינה ראתה את זה, שככה הכירה את הספורט, ובאמת אני מאוד מרוצה. היינו צריך לפני חצי שנה, הייתי עם קורונה קשה, זכית באליפות אירופה, חלית בקורונה, כמה שבועות קשים מאוד, חזרת, היית שברירית, האמנת באותו רגע כל כך נמוך, שאת תגיעי כל כך גבוה, כמו ההישג הנפלא היום בטוקיו, מדליית ארד אולימפית? האמת שכן, אני לא הפסקתי להאמין, חשבתי על זה שכנראה אם חליתי בקורונה, כנראה זה מאלוהים, הוא רצה שאני אשב בבית, אנוח ואחזור עם יותר מוטיבציה. זה לא הוריד לי את הביטחון, ידעתי שזו תקופה שעוברת על כל העולם, זה לא רק אבישג יושבת בבית עם קורונה, כנראה יש עוד כמה ספורטאים, ולא, זה לא הוריד לי את הביטחון, תמיד האמנתי שאני אגיע רחוק. את חיילת בת 19 בלבד, המדליסטית האולימפית הכי צעירה בתולדות ישראל, מה המסר שלך לילדות וילדי ישראל? המסר שלי זה לחלום בגדול, להאמין בזה כל יום, לעבוד קשה, לא להפסיק לעבוד על זה באמת, כי אין פשרות, ספורט תחרותי זה מאוד קשה, וצריך באמת לחלום על זה, לעבוד בשביל זה, וזהו. תודה רבה, אבישג. תודה לך. אנחנו מחזירים את השידור לאולפן עם אבישג סמברג כאן מטוקיו, הלוואי